אתה מדבר עברית? מצוין. מה שמך? מה שלומך? הכל בסדר? צבא ישראלי כרגע, אנחנו צריכים להפציץ את הבית שנמצא באמצע, אנחנו עושים את כל המאמצים שלא יפגע בבתים האחרים שום דבר, אנחנו רק רוצים לוודא לפני כן שאין אף אחד מסביב. תוודא בבקשה שאין שם אף אחד, תגיד לאנשים שלא, כי עוד 5 דקות אנחנו מפציצים.